זה סמל של העיר הזאת. כמה סמלי ספורט כבר יש לנו? מה נשאר? זה מכבר אין איש מחכה לי שם ואם אין ים הרי אין גם ספינה. הבסיס זה אוהדים שרצו לקחת אחריות על הקבוצה שלהם, על החיים שלהם בעצם, כי בשבילנו אוהדי ספורט, מה יש לנו בחיים? חיים אותי, אותי יהיה משהו בעולם, מי שהוא יאהב, מי שהוא... אורי, כמה אנשים יכולים לומר שהגשימו את חלום, את חלומם בחייהם? אתה לקחת את המועדון האדום המתקורר והפכת ברוח חיים. אתה לא מאמין כמה גאה עשית אותנו בזכות הפרויקט הזה שלך. עוד חשבו כמו שאנחנו הולכים ידענו, ואף שחקן המאמן לא יבין את טוב הלב והנתינה שלך כמו שהאחיינים שלך מבינים. רק אמא אחת חכמה וחזקה תבין את האהבה שלך לקבוצה האדומה שכל כך אהבת. גם כשהייתי נותן דברים לבן ומתעצבן, היה לי רק מבט אחד לבדך, שירגיע אותי והחזיר את הדברים להתנהל על מיני מקום. עוד שבוע עוד חודש, עוד שנה זה נקבע אין איש מחכה לי שם ואם אין ים הרי אין גם ספינה הדרך קצרה, החוט צומצם עוד שבוע עוד חודש עוד שנה